לשלוש, יש לו, גולן גוט, שלוש נקודות, פותח את המשחק הזה. טיילור לוקח אותו, עובר אותו, טיילור מוציא כדור בסוף החוצה, גולן גוט נעמד, וגולן גוט צולף שלוש נקודות, על הבאזר, ככה מסיימים רבע. מונרו. לשלוש, קולע, גולן גוט. גולן גוט, שובו, שובו, גולן גוט, very, very good. דוברת. לשלוש, קולע, גולן גוט. טיילור. דוברת, חמש, ארבע, מוציא כדור החוצה, הנה גולן גוט לשלוש, הנה גולן גוט לשלוש!